כאלה ילדים שאתה בתור ילד, בוא מותק, בוא לאבא, אבא רוצה לתת לך נשיקה, בוא לאבא. אתה תראה, עושה ככה. בורח. בוא מותק, בוא, שב על אבא, בוא, אבא רוצה לדבר איתך משהו, בוא. מה מפריע לך? מה מותק, תדבר. אין תגובות, זז הצידה, לא נותן לך לחבק אותו, לא נותן לך לנשק, הוא בעצמו גם לא מחזיר לך, גם אם הצלחת לתת לו באיזושהי צורה חיבוק ונשיקה, אבל אתה אומר לו, לפני שאתה יוצא לתלמוד תורה, לפני שאתה הולך לזה, לך תגיד לי אמא שלום ותן הנשיקה. בוא, תן לי אמא חיבוק לפני שאתה יוצא. כלום. רבותיי, לא לחכות לגיל 15, לא לחכות לגיל 18, שמה זה כבר בעיה, כשהם קטנים, שמה כבר תלמד לדבר איתו, לפתוח אותו. בוא מותק, מה מפריע לך? אבא אוהב אותך, הכל טוב, בוא, דבר. לא לחכות שהם יהיו גדולים, לא, לפתוח אותם כשאתה רואה אותם קטנים. למה? אלה הסגורים כשהם קטנים, יש כאלה, לא, בעזרת השם כשהוא יגדל. כשהוא יגדל מה? מה יקרה כשהוא יגדל? הוא יגדל והסגירות תגדל. הכל גודל. אם לא נטפל בבעיות האלה מגיל 0, רק נסבול מהם עוד ועוד. אתם צריכים לדעת שהדברים האלה זה א' ב', וזה מתחיל קודם כל בהורים עצמם, מה הם מדברים בבית. למשל, ילד נמצא בבית על שולחן שבת, שולחן שבת כל המשפחה יושבת, האמא מגישה את המרק, את הפיתות, את החילבה, את הכל, ואבא אוכל. האמא מחכה לשמוע משהו. איזה אוכל טעים, תענוג, איזה כיף, איזה טעם, שתהי בריאה, מאיפה באת? איזה אישה מיוחדת קיבלתי. תגיד. אז האישה רואה שבעלה גמר את הצלחת. יוסי, יש לך משהו להגיד? בטח, אפשר לקבל תוספת? יש לך עוד משהו להגיד? קודם כל תביא, אחר כך נדבר. חכה לשמוע מילה טובה. ילדים רואים בית, אבא יבש כמו הנגב, אין מילה טובה, איזה אוכל, איזה תענוג, איזה יופי, איזה שבת מהנה, תענוג, גן עדן. אנחנו לא מדברים. ילדים גודלים בבית ואבא לא יודע להגיד מה הוא מרגיש. איזה כיף, איזה שבת יפה, איזה אוכל טעים, תדבר. לא חינכו אותנו לדבר. לכן אני רוצה להגיד, תדעו לכם שאנחנו הגברים בבעיה, אבל עיקר האפשרות לתקן את הבעיה הזאת זה אצל הנשים. שם הקדוש ברוך הוא לפחות נתן להם את כוח הדיבור. אז אנחנו הגברים, כמו שאומרים, על הפנים, אבל לפחות שמצד הנשים, מצד האישה, היא תנסה להכניס את האווירה הזאת לבית. אם הוא לא, אז לפחות היא. אבל עדיף שגם הוא יעבוד עם עצמו. ואז, איזה כיף זה ילדים גדלים בבית. מתוקי, על שולחן שבת. מתוקי, יהודה, לפני כולם, אתה לא יודע איך אבא אוהב אותך. תספר שאתה אוהב. אתה יודע מה אתה עושה לאבא בלב? איזה שמחה אתה עושה לי בלב. תדבר על מה אתה מרגיש, על השמחה, על האהבה.
רבותיי, ואז גודל לך ילד, מגיע לגיל 22, מתחתן עם אישה, והיא זוכה לקבל ממנו כזאת פתיחות, כאלה מילים חמות. איך מגיעים לכזה דבר? כי הוא גדל בבית של פתיחות. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.